רוצים להבין אחת ולתמיד איך פרסום בפייסבוק עובד? בואו נפרק את זה צד אחר צד. זה נשמע מוכר? אז חשוב לדעת, הבעיה היא לא בכם. זה פשוט המצב היום. פייסבוק שינתה את חוקי המשחק. היום, החשיפה החינמית, האורגנית, כמעט ולא קיימת לעסקים. אז ההבדל ברור, נכון? מצד אחד, משהו איטי ולא צפוי. מצד שני, מהירות ושליטה מלאה. וזה בדיוק הפתרון. פרסום ממומן. פשוט משלמים כדי להגיע לקהל היעד המדויק שלנו. או במילים אחרות, אורגני זה ללכת ברגל. ממומן זה כמו לנהוג במכונית ספורט. אוקיי, אז יש לנו מכונית ספורט, אבל איזו מהן מתאימה לנו? הכל תלוי במטרה. רוצים שהטלפון יצלצל? קמפיין לידים או בדיוק מה שצריך. הוא מושלם לנותני שירותים. יש חנות אינטרנטית? המטרה היא מחירות. קמפיין המרות נועד בדיוק בשביל זה. צריכים להביא מבקרים לאתר, למשל לכתבה בבלוג, קמפיין תנועה יעשה את העבודה. ואם העסק חדש לגמרי, צריך לבנות אמון. קמפיין מעורבות ייצר את הלייקים והתגובות הראשונים. אבל הקסם האמיתי הוא לא בקמפיין אחד, אלא בשילוב של כולם לאסטרטגיה מנצחת. זה נקרא משפך שיווקי. קודם כל פונים לקהל קר, ואז מפרסמים שוב רק למי שכבר ביקר. אבל כדי שכל זה יעבוד, חייבים יסוד אחד ממש חזק. ובלי היסוד הזה, הכל פשוט מתפרק. והיסוד הזה הוא כמובן אתר מקצועי. עם פיקסל, עם בעלות על הדאטה, והכי חשוב, עם אמון. והמשפט הזה אומר הכל. לשלוח תנועה למקום שהוא לא אתר מקצועי, זה פשוט בזבוז כסף. אז מה ההבדל בין כפתור הבוסט למנהל המודעות? זה כמו ההבדל בין חכה לבין רדאר דגים. בכמה כסף להתחיל? מספיק 50 עד 100 שקלים ליום כדי לתת לאלגוריתם מספיק מידע ללמוד. ורגע לפני הסוף, השאלה החשובה היא לא כמה זה הולך לעלות לי, אלא כמה כסף זה הולך להכניס לי לעסק. כי פרסום הוא השקעה, לא הוצאה.